In Israel, children get a very good education, humanistic education, wonderful education. Yes, if you forget there are Arabs in the world. הכוונה של משרד החינוך זה למחוק, אחרי דחיקה, למחוק את ההיסטוריה של הערבים הפלסטינים, למחוק את המקום. הכל מגמה אחת, להציג את היהודים כקורבנות קודם כל, לחנך לאהבת המולדת, ללאומיות, וזה מה שהילדים מקבלים. זאת אומרת, הילדים עוברים שטיפת מוח חריפה ביותר בארץ. בני ישראל גרו בשומרון, תמיד. היה הפסקה קלה של איזה 2,000 שנה, ועכשיו הם חוזרים. יש מקום לעוד הרבה יהודים. אצלי הלימוד הוא, אני אומר לילדים, זה משה רבנו היה בהר סיני, השם נתן לו את התורה. זאת התורה שאנחנו לומדים. אתה עכשיו כאילו מכבד את כל העולם, אתה נכנס להקשיב מה השם אמר למשה בהר סיני. וכשילד יהודי לומד את זה, זה נוגע לו בנשמה וזה מתחבר אליו. בקטע הזה ערבים, אוקיי, שילמדו אזרחות, שילמדו מתמטיקה, הרבה דברים, אבל את זה אין להם, ואני בכלל לא יכול להשוות. זה משהו אחר לגמרי. סתם להיות מורה, וואלה, אוקיי, כי זה לא היה כל כך מעניין. في شغله بتميز اطفال المخيمات انهم بيحملوا رساله بياخذوها من الاباء ومن الاجداد انه في فكره انه انا عايش هون مؤقت انا راح ارجع على ارض العوده اللي هي اراضي 48 حتى بيرفضوا يعني بيرفضوا انهم يتكلموا يعني اسرائيل يعني كدوله انه يحكوا اسرائيل لا المدرس الفلسطيني بده يضطر يحكي من خلال الظلم اللي عايش فيه من خلال الاضطهاد من خلال القهر هم شعب منتصر هو دوله منتصره فبالتالي زي ما حكيت لك في عندهم خيارات ברפאי, يعني بيعلموا انا مشتمش הרבה בניסיון הצבאי שלי אימונים שאנחנו נפגשים לפני זה ועושים כיבוש יד על פי שיטות של הצבא זה משהו שבעצם יכול להוביל את האנשים האלו להיות אנשים טובים יותר אנשים ערכיים יותר הילדים פה את יכולה לנחש שהם לא כל כך אוהבים ערבים אין מישהו שמקומם אותו שאני אומר שהערבים צריכים ללכת. הוויכוח הוא צריך להרוג את כולם, או לא? אנו בנהי תאריך הוא תעביר חקיקי, דירסת אל-מאדי מן אג'ל חאדר ותחתית למוסתקבל. למה אל-מאדי אנה ממנוע את עמק פיה, ואל-חאדר ממנוע ערוב בו. פאי מוסתקבל אנה בדיקון עندي לטולאבי ולאבנאי. So here we have wanting not to know and wanting not to teach, and everybody's happy. And this is why the narrative goes on. It's a perfect, perfect educational success. Palestinians don't exist in Israeli consciousness. No Arabs at all. It's an Arab-less world.